יותר. מיהו בעל פנקס ימי מספר 1? זהו אורחנו בפינה היו זמנים. צוות המגזין התארח בבית דבורה ואריה דיסקין בעתלית. באונייה אתה מתחיל בחרטום, גומר בירכתיים, גמרת בירכתיים, החרטום מוכן כבר לעבודה חדשה. אותו דבר זה פה, זה חקלאות ואישון דגים, ואני עושה כל מיני דברים אחרים, עבודות חבל, אין אף פעם זמן. אריה דיסקין ואשתו קנו את האחוזה הקטנה הזו לאחר שאריה ירד מהים ויצא לגמלאות. רבים מרבי החובלים של היום עברו תחת ידיו של אריה, שהיה מראשוני הספנות העברית. את האהבה לים, את הזיכרונות ומה שלמד בצי לקח איתו לגמלאות. זה ארגז אישון דגים. עשיתי אותו לבד לאחר הרבה ניסיונות. זה פרימיטיבי, אבל יעיל. הנה הדגים תלויים. הנה זה קשור ככה על חבל, על הזנב. יפה, הוא עשוי, אתם טעמתם מזה, אז אתם יודעים כבר מה זה. וזה לוקח איזה 3-4 שעות לעשן. למדתי את זה מהצפון אירופאים, עושים את זה באוניות הולנדיות, גרמניות. מחוויות אין ספור שעברו עליו, בוחר אריה לספר לנו את סיפורה של תקווה. אוניית תקווה זה סיפור בתחילת דרכה של צים, זה בשנת 48. קיבלנו את האונייה מחיל הים, ויחד עם האונייה קיבלנו כמה מאנשי הצוות. היינו על האונייה הזו קפטן דלמן, וג'ים, ואני, היחידים שהיינו ימאים. השאר היו הפלוגה המיוחדת של חיפה. היו חבר'ה מסורים מאוד, אבל לא הכירו מה זה ים, ובדיוק נתקלו לכזה ג'וב שצריך היה את הימאות הבסיסית. ואת האונייה קיבלנו והיינו צריכים בנסיעה הראשונה לגרור ספינה שהגיעה עם מעפילים לארץ, לגרור חזרה לאיטליה. את הספינה קשרו לאונייה עם השרשרת של העוגן שלה. כשהשרשרת נקרעה, הווייר והחבל הסתבכו, והלוגליין, זה המד מהירות של האוניות של אז, הסתבך באמצע. גלים חזקים. אוניית תקווה, צריך לדעת, הייתה קורבטה ישנה שהובילה מעפילים לארץ. בתור קורבטה, מי שמכיר, אין לה סיפון כמעט בכלל, אין לה איפה לקשור חבלים, פיתות קטנות, זה רק בשביל לקשור לרציף, והיינו צריכים להכניס את החבלים ואת הווייר לאונייה לפני שזה יתפוס את הפרופלו. האונייה עולה ויורדת, וים סוער, לא רואים כלום, ועד למחרת בבוקר הלכנו נגד הגלים בשביל לא לזוז מהמקום, ולמחרת בבוקר ראינו את הספינה מרחוק. היו על הספינה 4 איטלקים. האיטלקים הורידו את הרפט על מנת לעזוב את האונייה, מפני שמי חושב בים כזה עם קורבטה להתקרב לספינה כזו עם בוספריט כזה של מפרסית, מי שיודע מה זה. זה שיגעון. לבוא עם קורבטה בים סוער כל כך קרוב שאני הייתי צריך לזרוק איבינג ליין, מה שבדרך כלל זורקים לרציף בשביל למשוך את החבלים, לזרוק לספינה, והאונייה כל הזמן מתרחקת, היות שהאונייה שלנו יותר כבדה והאונייה היא קלה, אז האונייה הקלה בורחת עם הרוח, ואנחנו לא יכולים לעבוד עם הפרופלו, זה מסוכן. אז עד שהספיקו ליצור קשר נקרא חבל, עוד פעם מנברה. ברפט שהאיטלקים רצו להוריד ולרדת, ירד וג'ים ועוד ימאי אחד עם שרשרת תלויה מעל הראש. מי שיודע מה זה בים סוער, שהספינה עולה ויורדת, והם מנסים את הווייר לקשור לשרשרת.
זו עבודה מסוכנת מאוד, והודות שהיה לנו וג'ים שם, הוא קשר את זה, אף אחד לא עזב, האונייה נקשרה והגיעה לנפולי, ואני חושב שזה היה הישג. אז לא חשבתי את זה, שאני רואה היום, מה שנעשה היום בצי, אני חושב שזה היה הישג, אני לא יודע אם היום היו חוזרים על זה. את דבורה אשתו הכיר אריה באנטוורפן, באחת מהפלגותיו לפני יותר מ-40 שנה. גם היא נדבקה במחלת הים שלו. בגינה, על הקירות ובכל פינה, פסלי קרמיקה, שנושאם כמעט תמיד הים וסמליו. דבורה אף זכתה להפליג עמו פעם אחת בתפקיד כאחות. עכשיו הם מתרכזים בחקלאות. אתה יודע שהימאים הוותיקים, החלום של הימאי תמיד היה, לפני שהיה את התוכנית של הפנסיה שיש היום ומשכורות וזה, ימאי עבד, חסך כסף, קנה לעצמו שטח עם כמה פרות, וזה החלום שלו היה שהוא יכול להגיע הביתה עם קצת כסף, לקנות איזה כמה פרות ולגמור את החיים שלו בתור חצי חקלאי כזה. בני איזה מזל אתם?